כן, זה אפשרי לחיות בזוגיות בריאה ומאושרת. אני ורדה פורט, אני יועצת זוגית ומינית, מטפלת רגשית מעל 25 שנה. ואני רוצה ככה להתחיל מסיפור מאוד קטן, למה בכלל הגעתי למקום הזה שנקרא הקליניקה, אה, להקשיב לאנשים. כשהייתי בת שנתיים אולי, שלוש, אני לא יודעת בדיוק באיזה גיל היה, אני עמדתי בבית הילדים בקיבוץ, וזה קרה לי כמה פעמים, התעוררתי באמצע הלילה, וצעקתי שומרת, שומרת, ופשוט הרגשתי שאני לבד. אני לבד, אני לא ישנתי עם ההורים, לינה משותפת, ואף אחד לא הקשיב לי. והסיפור השני היה, הייתי בכיתה ב' בערך, אה, יצאה אותי דבורה, ובאותו רגע עמדתי עם כל פני הכיתה שלי ונתתי את שאגת חיי. זה לא היה בגלל העקיצה, זה היה בגלל המקום הזה שהרגשתי שלא מקשיבים לי. שהבת שלי הייתה, הבת הבכורה שלי, יש לי ארבעה ילדים, הייתה בת 8, באחד הימים היא עמדה על המדרגות והתחילה לצעוק עליי. באותו שנייה, out of the blue, הבן אדם הכי ארצי, שמה שנקרא לא רואה בעיניים ולא מרגיש בידיים, מבחינתו לא קיים, הבנתי שזאת אני. וזאת הדרך שאני התחלתי את המסע שלי, לחפש את עצמי ולקבל את התשובות ולהבין מערכות יחסים. ו-25 שנה אני כבר שמה. ואחד הדברים המדהימים בקליניקה שמגיעים אליי זוגות צעירים, ודווקא במקום הכי אינטימי. יש שם כל כך הרבה, איך אומרים, שם אנחנו פוגשים את הקשיים הכי גדולים שלנו בתקשורת. לשם מתנקזים איך אומרים, הקריאויות שלנו והאמונות המקבילות שלנו. מה שאני עושה עם בני הזוג שמגיעים אליי, אנחנו ממש מתחילים לפרק את המקום, את האמונות המקבילות, את אותן תבניות שגדלו בבית, שעוצרים אותם להרגיש את המקום הכי אינטימי והכי מחבר, בעצם שם מה שעוצר אותם. זה לא פעם גורם אפילו לזוגות צעירים, לא לרצות אפילו להיכנס להיריון, בגלל אותם פחדים, כל מיני פחדים שיש. אני פשוט מלווה את הזוגות יד ביד. אנחנו ביחד ככה פותחים. כל זוג אני מתאמת את מה שהכי מתאים לו, ומה שהכי נכון לו. ואחד הדברים הכי משמעותיים שאני הכנסתי בשנים האחרונות לקליניקה, זה את מסע הנשמה. של להבין שהנשמות האלה שבחרו לחיות ביחד, הם לא סתם בחרו את זה. כי זאת הייתה החתימה הנשמתית שלהם לפני כן. וכשלאט לאט אני מתחילה ככה, מתחילים ללמוד את השפה הנשמתית של מסע הנשמה, הדברים מתחילים להסתדר להם, וזה עם האנשים הכי ארציים, והכי כאילו לא רוחניים, ברגע איך אומרים, השפה שלי היא כזאת, ואני נותנת להם ממש, משקפת להם את המקומות האלה, הם מתחילים להבין שאכן זה כך, והם לאט לאט מתחילים לקחת אחריות. כל זוג שלוקח אחריות, אנחנו פשוט רואים קסמים וניסים שקורים שם. וזה המקום הזה של להחזיר את האהבה לעצמם. וכן, זה זוגות שלא לוקחים אחריות ולא רוצים, איך אומרים, להתחבר לעצמם באמת, שם אנחנו מרגישים שזה לא ממש עובד. אז אני ממש מאושרת להיות בשליחות המדהימה הזאת, ואגב, מגיעים אליי, הקליניקה שלי במודיעין, מגיעים אליי גם מעבר לים, אני עושה דרך הזום טיפולים, גם, כמו שאמרתי, במודיעין בקליניקה, מגיל 30 ומעלה עד גיל 70, כל זוג שמרגיש שיש איזשהו משבר, משהו תקוע, ממש חשוב להבין שאנחנו, איך אומרים, אין האסיר מתיר את עצמו מבית האסורים. וברגע שאנחנו הולכים למישהו שהוא אובייקטיבי ומשקף לנו ומראה לנו ונותן לנו, אנחנו ביחד בונים את הביטחון הזוגי מחדש. והתהליכים האלה הם מאוד מאוד מרגשים ומאוד עוצמתיים. כמובן, זה לפי הקצב ולפי מה שמתאים לכל אחד. אני עובדת עם בני הזוג לפעמים ביחד ולפעמים לכל אחד לחוד, כי יש משהו שתקוע אצל אחד מבני הזוג ואני מבינה ששם צריך פגישה אישית,
אז אני פשוט מאוד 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 קשובה, זוכרים, לא הקשיבו לי, ואני מבינה שההקשבה זה הדבר הכי חשוב, חשוב ביותר למערכות יחסים. אז זה ב5 דקות ו55 שניות, מה שאני עושה, אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלי, ורדפורט.com, שם אתם תראו יותר חומרים. תודה לכם.